נגיד לך את האמת, איתמר הפיל על הכתפיים דבר קשה מאוד, זה קשה. זה היה לעשות את זה בעשרה ימים, עם את האמת, צוות של ליגת העל, ועשינו את זה, תוך עשרה ימים בנינו קבוצה, כל משחק זה היה חבלי לידה, למדנו תוך כדי משחק, עשינו דברים תוך כדי משחק, גם אנחנו תוך כדי תנועה בתור הנהלה, עשינו הכל תוך כדי תנועה, והנה זה הצליח. ואני מאמין שאיתמר יאמין בנו, ואנחנו נהיה אותו צוות שינהל שנה הבאה, ואם יביאו רוכש, אנחנו נהיה שמחים. נתנו לא מעניין, נתנו מעניין טובת העיר, וכל עוד אני ודרור וחנוך ועומרי נותנים לנו את הקבוצה לכתפיים שלנו, אנחנו שואפים למצוינות, ואנחנו נגיע הכי גבוה שיש. היו לך חששות בחודש האחרון שאולי אתם הולכים להסתבך? ברור, ארבע שבועות, הם היו בנופש, השחקנים, אתה רואה אותם באימון, כאילו יש להם משקולות על הרגליים. אמרתי להם בעשר דקות האחרונות, איפה הייתם? איפה ארבע שבועות? אנחנו מחפשים אתכם. אז הנה, מצאנו אותם. ואני רוצה להגיד, באמת, אנשים לא יודעים את זה, אבל מאחורי יובל עומד אלי לוי, ואני לא סתם אומר את זה. אמרו לי כל הזמן, מי התגלית שלך, מי השחקן, מי... מבחינתי, אלי לוי זה הפתעה. כשאני החתמתי אותו, אני מכיר אותו שהוא שיחק אצל אבא שלי, ולא ידעתי עד כמה הוא מבין ועד כמה הוא בעניין של הכדורגל. ואתם יודעים מה? אני רק לומד ממנו כל פעם, אני שומע ממנו, וזה מורה טוב. מתי אתה מתחיל את העונה הבאה? מבחינתי מחר בבוקר. מה, שחקנים? שחקנים? יש צוות מקצועי שצריך לעבוד, קודם כל שהוא יעבוד, ישבו, ינתחו, יראו, ייתנו לנו חומר, ואנחנו נמשיך עם זה הלאה. תגיד, כפנטזיה אולי אפילו, האם אתה תשב גם עם ברק יצחקי, תנסה לשכנע אותו לבוא לאשקלון, תמורת 550 אלף דולר לעונה? את האמת, אין לי סכומים כאלה. שנה הבאה, בעזרת השם, כן. השנה, תן לנו לעבוד, תן להקים קבוצה, ואם ברק, השחקן הראשון שמוזמן למסע ומתן. מה זה? אתה צריך להזמין אותו, הוא לא יבוא לך. ברור, ברור. אני לא מאמין שברק ייצרת לליגה לאומית. אני מכיר את ברק טוב טוב, הוא רוצה להצליח. אני מאחל לו שימשיך במכבי תל אביב, שיחתום שם העונה. אנחנו אחריו, כל אשקלון אחריו. עם כל מה שקרה במשחק נגד מכבי תל אביב, תמיד הרגל שלו היא המנצחת, אבל בעזרת השם הוא עוד יעשה את זה בשבילי ויביא לי את הגביע. איתן קסנטיני, תודה. תודה לך, יוסי.